אל ביתה של משפחת אלחדד בשכונת בית ישראל בירושלים נערו היום המונים. הטרגדיה הקשה בה קיפחו את חייהם שניים מבני המשפחה באסון הנורא במירון, זעזע הרבים. הבחור יוסף דוד בן ה-18 ומשה מרדכי בן ה-12 בלבד, זיכרונם לברכה. רבנים, אדמו"רים, פוליטיקאים, אישי ציבור מוכרים והמוני עמך בית ישראל הגיעו לנחם ולהתנחם ונדמו מגדלות הנפש של האב השקול נתן אלחדד. הקדוש ברוך הוא דפק לנו בדלת, לא דפיקה עדינה, בביתה הוא פשוט נתן לנו פאץ' כדי שאנחנו נתעורר ונגיד, אבא, אנחנו חוזרים אליך. אנחנו הבנו את המסר, כל אחד מאיתנו, אני, הילדים שלי, כל אחד שקרוב אלינו, כולם ישראל צריכים להתעורר, ובאמת, וגרם התעוררות גדולה, אבל צריכים לראות שחלילה לא לחזור לשגרה, להתחזק בתורה, במצוות, באהבת חברים, בנתינה לזולת, שיהיה אכפת לנו מהשני. זהו היום השלישי לשבעה, האבל טרי, והמודעות עדיין נדלות כאן. גם הם הבנים מרים פרץ הגיע לנחם. אתה צריך להבין, האמא יושבת עכשיו על שני בנים, ועל מה היא מדברת? בוא ביחד, בוא נתאחד, בוא ניפגש, בוא נכבד אחד את השני. יהיו נפילות קשות. היא תצטרך להכין את השניצל שהבן שלה אהב. זה יהיה נורא. היא תפתח את הארון ותראה את הבגדים של הילדים. זה יהיה קשה, אבל היא תיפול ותקום. אבל כשהיא מסתכלת עליי, היא רואה אותי שאני ממשיכה ושאני חיה. ואני אומרת לה שכוח החיים הוא גדול יותר מכוח המוות. ומה שהיא עכשיו צריכה לבקש נחמה, והיא תגיע מהר. הנחמה תגיע ויהיו עוד שמחות. אני חושבת שזה עם ישראל. זה אנחנו נופלים וקמים. גם בשעתו הקשה, האב המופלא רק מבקש לחזק את הציבור. בעזרת השם, לעשות ביום חמישי באולם בכנסת הגדול של אור החיים, למעלה סליחות, לייצר התעוררות גדולה מאוד. להכניס שם ממש יותר אנשים, לעשות התעוררות, ולבקש מהשם יתברך, באמת, ולב תמים, השיבנו השם אליך ונשיבה. הגאון המקובל הרב דוד בצרי ובנו הרב יצחק שבאו לחזק, ניסו לענות על השאלות הקשות. זה נשמות גדולים מאוד. שהם באו לשמוח בשמחה ולצאת בשמחה. כשאב מספר ומדבר, גם אני מתקשה לעצור את הדמעות. אני עד הבוקר לא הבנתי. עד הבוקר הייתי, כל הלילה הייתי בכיליון עיניים, עד שקיבלתי טלפון בשעה וחצי אחרי שזה התחיל, שברוך השם שתי בנים שלי שהיו בהר חזרו לבית של גיסי, שהיא... המחנה האחד. המחנה האחד לפלטה. חוץ מחיים שגם... אחד וחצי. ואחרי זה אמרתי, ריבונו של עולם, אני מודה לך על העבר, על אלימלך וישועה שהצלת, אבל אני לא שומע שום חדשות, לא מיוסף דוד ולא ממשה מרדכי. תבשר אותי טוב. הייתי דואג ובוכה ואומר, ריבונו של עולם, תן לי אמונה. זה ניסיון קשה מאוד. ביקשתי מהשם שלא ייקח לי את האמונה. פשוט. וכל הלילה אני מצפה לשמוע בשורות טובות. היה בלגן, לא היה למי להתקשר, לא ידעו, לא... אני אמרתי במסעית ואמרתי, דיברתי לבנים שלי ואמרתי ככה, בניי, אם אתם נמצאים פה במסעית, אני לא יודע אם אתם נמצאים פה, אבל אם אתם נמצאים פה, אני אומר לכם, תדעו לכם שאתם נפטרתם באמצע ההילולה של רשב"י, ואתם הייתם אצל רבינו, אצל רבי נחמן בראש השנה, תדעו שאתם נפטרים, ותלכו ותעמדו בתפילה לפני השם, ביקשתי מהם, התנצלתי שאני לא יכול לעשות כלום, לוקחים אותם עכשיו מפה לאבו כביר, אמרתי, אם זה היה בידיים שלי, הייתי לוקח אותם, ושם אותם על הציון של רשב"י ואומר לו, רבי שמעון בר יוחאי, באתי לפה עם ילדים בריאים וחיים, אני רוצה אותם חזרה בריאים וחיים. זה חילול השם, אני לא יכול לחזור לבית ככה. ואז מספר האב על רגע אחד מצמרר ובלתי נתפס. היה פה אתמול אברך שבא וביקש
הוא היה, קשה לו לדבר, קשה לו להתבטאות. אבל בסוף הבנתי שהוא בא לבקש כמו סליחה. כי הוא עמד מעל הבן שלי הצעיר, משה מרדכי, זכרונו לברכה. הוא היה באמצע כל הדחיפות, משה מרדכי היה במדרגה השנייה, ומישהו, הוא ככה מתקשה לנשום, ומישהו אומר לו, יש ילד מתחת הרגליים שלך. הוא ניסה בכוחות על אנושיים להרים אותו, לא הצליח מהידיים, מהרגליים, הוא ראה שכבר עם עיניים עצומות. הוא ניסה להרים אותו, הרים אותו, הוא ראה שהוא עיניים עצומות והוא לא נושם, הוא מנענע אותו, הוא אומר לו, תתעורר, תתעורר. ואז הוא השליך אותו ככה ותפסו אותו, וזה הנפטר הראשון שרואים שיש השגחת השם מיוחדת. מי יחיה, מי יבחר להיכנס בהיכלה דרשב"י, בהיכל של רב שמעון בר יוחאי. 45 משפחות שהתרסקו, סיפורים אנושיים קורעי לב, וכמו שאמר האב, אסון של מדינה שלמה. גדל, יקדש, שמח רבה. אמן.